שלום לכולם, שוב אני איתכם, יאיר היסמין. אני כבר חוזרת אחרי 3 שנים שהתחיל המיזם הזה של סיפור 555, וזה היה לפני 3 שנים, ולפני שנתיים הייתה לו מלחמה קשה, ולכן היום אני מראיינת את יעל תואר שני. יעל תואר שני, שלום לך. שלום. יעל היא יזמת תל אביבית בתחום הדיפלומטיה וההייטק, הוציאה צווי 8 והיא גייסה בכירי הייטק ושגרירים לשגרת ישראל, בנתה גשרים בין מדינות באמצעות תרבות החדשנות, בין היתר היא גייסה השקעות לסטארט-אפים, אבל ב7/10 עזבה הכל בשביל להקים את מטפלים באריות. אז תסבירי לנו רגע, אנשים לא כולם יודעים מה זה מטפלים באריות. מטפלים באריות זה כשמו כן הוא, אנחנו מגיעים עם מיטות טיפולים לחזית, לגבול של עזה, לבנון, סוריה, ירדן, גם ביהודה ושומרון, ואנחנו מקלים על החיילים שלנו את הכאבים. אנחנו בשנתיים של מלחמה עצימה, טראומטית, שוחקת, ממושכת. יש חיילים שעושים 600 ימים של מילואים כבר בשנתיים האלה, תוך שנתיים 600 ימים, תחשבו מה זה אומר. הם נושאים על הגב שלהם והלב שלהם הרבה יותר מהמטענים של הציוד הצבאי. זה כאבים. תחשבו מי שיושב בטנקים במשך שנתיים, צריך לטפל בדבר הזה, כי הם ממשיכים. זה מה שאנחנו עושים. זה נורא, מטפלים. תגידי, איך התחלת עם כל הדבר? איך זה פתאום קרה שעזבת את כל מה שעשית, ואת בן אדם שעושה המון, עזבת הכל, פתאום התחלת עם זה? איך הייתה ההתחלה? איך היום הראשון, שחזרי לי. 7 לאוקטובר, שביעי, שמיני, זה היה טראומה, ואני כשאני חווה טראומות, אין לי fight or flight, יש לי רק fight. אני פשוט רצתי לעזור לחיילים בכל הקבוצות של הוואטסאפ, מהר מאוד הגעתי לשטח. זה נקרא בהתחלה סטייקים לאריות, ואז איזה חייל אוכל ואומר לי, יו, איזה בשר טוב הבאתם, סוף סוף אני יכול לאכול בשר, כי מאז שיפה אני לא יכולתי לסבול את הריח. וואו. ואז בדרך הביתה בכיתי כל הדרך מההבנה הזאת מי שעובר את הטראומה הכי גדולה כרגע, חוץ מאלה של הנובל וכל זה, זה החיילים. ו... ואז התחלתי לקרוא לזה מטפלים באריות. המשכנו והתחלת, להגיע לחיילים, ויותר ויותר מטפלים, ויותר ויותר חיילים ביקשו את זה, ואנחנו עד היום טיפלנו במעל כמעט 20,000 חיילים, 19,000 ומשהו חיילים, שטיפלנו בהם באמת בכל הגזרות, בכל סוגי הטיפולים, לפעמים גם הנשים שלהם, וזה איך זה פרויקט בא שהוא לידי מאוד ביטוי, כל הדבר הזה? איך זה בא לידי ביטוי? זאת אומרת, מה קורה בפועל? מה קורה בשטח? תתארי לי איך נראה יום כזה, או ערב כזה, או... מגיעים מטפלים, שמים מיטות טיפול, זה יכול להיות באוהל באמצע שום מקום, בין החולות, זה יכול להיות בבסיס, זה יכול להיות, עשינו למשל בפאגה, בחדר אוכל, החדר אוכל של פאגה בשביעי נשרף, כן? שרפו, חיילים היו תקועים בחדר אוכל, והנוח'בות שנכנסו, שפלשו לבסיס, שרפו, שמו מזרונים ושרפו את המועדון, את החדר אוכל הזה. אז אנחנו הגענו לחדר אוכל, שמנו שם מיטות טיפולים, 20 מטפלים, חיילים יוצאים מסג'איה, יוצאת מחלקה מסג'איה, 3 שעות על המיטות טיפולים, יוצאים כולם, מי שהיה לו מגבלה בתנועה, יוצא עם יכולת להזיז את היד עד למעלה, מי שלא יכול היה עם הגב, הגב היה תפוס, אז הוא יוצא עם גב משוחרר, והם חוזרים להילחם בסג'איה. כן, ויש... את יכולה לתאר לנו איך החיילים האלה מרגישים? מה התגובות שהם נותנים לך? מה התהליך שקורה כן, אז לחיילים עצמם? א', יש את התגובות של הקטע, של להרגיש שבאמת הגענו אליהם, שאומרים, יא, איזה כיף שבאתם, אז לא שכחו אותנו. או אני לא מרגיש יותר לבד. יש את התגובות של רס"פ שאומר, תשמעי, אל תביאו לי, אני לא צריך אוכל, לא צריך ציוד, תביא לי רק את המטפלים, אתם החמצן של החיילים שלי, הם יכולים אחר כך להיכנס ברבק. צריך ויש להזכיר אגב תגובות, שהכל זה, הכל בהתנדבות צריך להזכיר, כן? כן, כן, הכל להזכיר, בהתנדבות מלאה, זה כולם שנתיים בהתנדבות. של התנדבות מלאה, מישהו עשה את החישוב,
אנחנו חסכנו לצה"ל 7 מיליון שקלים. כן. אבל אני חושבת שהעיקר זה כשחייל בא ואומר, איך עשיתם את זה אחרי התקרית שהיה לנו, ואני פרצתי, והיו שם מתים ופצועים, והיה לי טוויצ'ים בפנים, הוא מדבר על אביתות בפנים שהיו לו מאז אותה תקרית, איך העברתם לי את זה היום? ואז הוא עוצר לרגע ואומר, רגע, גם את הגמגום העברתם לי, אני גם לא מגמגם יותר. עכשיו, זה רגע שאת אומרת, כאילו כל השנתיים האלה, זה בשביל רגע אחד כזה של חייל שמרגיש שכאילו שהורידו לו את המטען הכי כבד, הכי גדול, הכי מזעזע שבן אדם יכול לסחוב, כי פציעה פיזית זה משהו כאילו אנחנו